Superman. ולא כן דומה, כניסה שלו ירד ממש דומה. אני עושה ראייה של דרג החיצוני ונתפס למעלה. כאן רגש מאוד חשוב, יש לי לחץ מאוד חזק על הרגש של הרגנה. הידיים שלי לאט לאט הולכות מחליקות למטה, כי המטרה שלי זה לפתוח גב שלי החוצה. אני אפעיל לחץ על הרגנה, מוצג את השנייה השלילית שלי החוצה לגמרי, ופותח את החזה שלי לכיוון הרצפה בצורה הבאה. שימו לב שהלחץ שלי נמצא לא בין העיניים, אלא על הרגל הימנית, שהייתה כרגע נעולה. אז אני עושה אותו שוב, ואני אביא דגשים על המקומות הנכונים שצריך להפעיל בהם לחץ. ג'יימן, פינת חיצונית, עולים למעלה, נחיצה כאן חזקה, ידיים מחליקות למעלה, לפתוח. אני מקווה שהשיעור הבא עזר לכם בביצוע של התרגיל, ואני מאחל לכם הצלחה.